שמי עזרא רחמים, פחח במקצועי, גם צבאי, מזה 25 שנה. אנחנו מנהלים מוסך כבר 20 שנה. יש לנו הסמכות, עובדים עם משרד התחבורה. צבעים שאנחנו עובדים איתם צבעים מקוריים של רכב, הם צבעים הולנדיים בשם דביר, צבעים ברמה מאוד מאוד גבוהה. אנשים שיוצאים מפה הם יוצאים מרוצים, הן מהעבודה והן מהיחס. וראיה לכך, אנחנו מקבלים הרבה מכתבי המלצה. אנשים שולחים מכתבי המלצה לחברות הביטוח ושולחים לכאן מכתבי המלצה, ולראיה הם חוזרים לכאן ומטפלים שוב ברכב שלהם.